מרגלית פרין, חנוך הופמן, פלורה יעקב, גיטה רפפורט, אלי היימן, זאב גולדשמן, דוד סנדר, ארתור טנדר, יעקב ופנינה קציר, מרדכי ירושלמי, נתן דגני, קאלה זלצר, אנה לזר. אלו אינם שמות של אנשים שנספו בשואה. אלו שמותיהם של ניצולי שואה. טקסי יום השואה מוקדשים לרוב למי שלא שרדו, לקורבנות השואה. אולם אנו רוצים להתמקד הערב בניצולים, במי שחיים עדיין איתנו. בישראל חיים כיום כ-220 אלף ניצולי שואה. בכל יום מתים בין 29 ל-35 מהם. אנו הדור האחרון שמכיר ניצולי שואה באופן אישי, שזוכה לשמוע את קולם כאשר הם מדברים על אבא או אמא, שזוכה לראות את הבעת פניהם כאשר הם נזכרים בבית, בבית הספר או בבית הכנסת, שזוכה לשבת איתם על כוס תה ולחשוב יחד על הזקנה. לא תמיד ידעה החברה הישראלית לתת את הכבוד הראוי לניצולי השואה. כיום אנו מנסים לזכור ולכבד. אנחנו דור שלישי, כולנו. גם אני, שאינני נכדה לניצולי שואה, ומשפחתי לא חוותה את הזוועות, מרגישה חלק בלתי נפרד מהדור הזה, דור שלישי לשואה. השואה נוגעת בי, משפיעה על מי שאני, מנתבת את הבחירות שלי. הערב הזה מוקדש לאופן שבו אנחנו, הדור הצעיר, חווים כיום, ממרחק 70 שנה, את מאורעות השואה, ואולי יותר מזה, את הניצולים, את המפגש עם הניצולים. חוויית המפגש הזו היא חווייתם של הסטודנטים שידברו כאן הערב. הקטעים נכתבו כולם בידי הסטודנטים. סטודנטים שבחרו להיפגש כל השנה, ולא רק ביום השואה, עם ניצולי שואה במסגרת הפרויקט זכור וכבד, המשלב עשייה לצד לימוד בנושא השואה וניצולי השואה. הפרויקט הוא פרי שיתוף פעולה הדוק בין בית הלל, ארגון עמך הפועל למען ניצולי שואה, דיקנת הסטודנטים וועידת התביעות. ראשית, אני מתכבדת להזמין את דיקנית הסטודנטים, פרופסור אסתי שוהמי, לשאת דברים. הם באו לקחת את היהודים, ואני שתקתי, כי אני לא יהודי. לאחר מכן הם באו לקחת את הסוציאליסטים, ואני שתקתי, כי לא הייתי סוציאליסט. ואז הם לקחו את פעילי האיגודים המקצועיים, ואני שתקתי, כי לא השתייכתי לאיגוד מקצועי. ואז הם לקחו אותי. אך אז כבר לא נשאר מי שידבר לזכותי. את זה אמר קומר נימולר מקורבנות הנאצים. במילים חדות וחודרות הוא מתאר את שהתרחש עם הבססות המשטר הנאצי ועם יישום תורתו ומדיניותו המפלצתית. גם היום, 65 שנה לאחר תום המלחמה, זיכרון השואה עדיין חי בקרבנו, לובש ופושט צורה, אך אינו מרפא ואינו יורד מסדר היום. השואה נוכחת בהוויה הישראלית ומהווה גורם מכריע בעיצוב השקפת העולם, הן הפרטית והן הציבורית של הישראלים. זיכרון השואה נמצא בספרות, בתיאטרון ובקולנוע. אלו משמשים במה אומנותית להנחלת זכר השואה. ובנוסף, עד היום, ואולי דווקא בגלל הזמן האוזל, מופיעים ספרי עדות של ניצולים ששתקו עשרות שנים, וכעת מנחילים למשפחתם ולקהל הרחב את סיפורם המצמרר. שמו של הפרויקט זכור וכבד, קצר וקולע ומגדיר את מטרתו. בראש ובראשונה זכור, שימור הזיכרון, העברת הזיכרון לדורות הבאים כחלק ממורשת העבר, אך עם הפנים לעתיד. כבד, מתן כבוד למתים ולחיים, לאלה שנכחדו ולאלו ששרדו. אלה, גם אלה, מנחילים לנו את הזיכרון. אותם עלינו לכבד ולהנחיל לדורות הבאים. הגדרה מהמילון. הזיכרון הוא עצם החיים. חיים ללא זיכרון אינם חיים כלל. הזיכרון הוא החומר המלכד שלנו, הדעת שלנו, הרגש שלנו. בלעדיו אנחנו כלום. הזיכרון הוא בלי ספק אחד הנכסים היותר חשובים של האדם, המלווה אותו מימי ינקותו ועד שהוא נפרד מן העולם הזה. הזיכרון אינו רק נכס חשוב של האדם, הוא נכס של חברה, של העם. וכשמדובר על זיכרון השואה, יש לראות בנכס של כלל המין האנושי. באוניברסיטה העברית אני מכהנת בקתדרה על שם ליאון ומינה דויץ'.
אלה זוג רופאים אשר יחד עם ילדתם הקטנה שרדו את התופת ובנו חיים חדשים בקנדה. בהקדמה לספר זיכרונותיה כותבת מינה דויטש כך: במשך שנים רבות לאחר המלחמה, בשיחותינו, מחשבותינו וחלומותינו, תמיד חזרנו לנושא של מה עבר עלינו. איבדנו את כל קרובינו ועמדנו בניסיונות קשים ביותר. כשביתנו בגרה, ובפרט לאחר הולדת הנכדים, היא התעקשה שאכתוב את זיכרונותיי כדי שהילדים ילמדו על אילו קשיים יכול אדם להתגבר מצד אחד, ולאיזה מעשי זוועה יכולה אומה, תרבותית כביכול, להגיע מצד השני. את שני האלמנטים הללו, הטרגדיה הפרטית של השורדים ושל העם היהודי בכלל, והתהליך ההיסטורי שהביא לעליית הנאציזם ולתוצאותיה הרות האסון, יש לקרוך ביחד שמדברים על הזיכרון. יהודה באואר, מגדולי חוקרי השואה, אמר שיש להעלות את נושא השואה ולדון בו כנושא אקטואלי ביותר, מכיוון שהשואה אקטואלית ביותר לחיינו ולחברה בה אנו חיים. ייתכן שלימוד השואה והעיון בה יגלו כי השואה הייתה ייחודית בשל העובדה שאין לה תקדים, אבל ייתכן שההתעמקות תביא גם לתובנה שהשואה אינה ייחודית, מכיוון שניתן לחזור על מעשה שיהיה דומה לגודל הזוועה שהתגלתה בשואה, וגם להכרה בכך שכל עם יכול להיות מבצע פשע, הקורבן או העומד מן הצד. זיכרון השואה מהווה אזהרה לאיום התמידי הצפון בציוויליזציה, וגם לכך שניתן להתגבר על איום זה. מסעות נוער רבים מתקיימים למחנות ההשמדה בפולין על מנת להטמיע את זיכרון השואה בדור הצעיר. במסעות אלו פעמים רבות אותים הצעירים דגל ישראל כאמירה. כעת ישנה מדינה ריבונית, בית לאומי לעם היהודי, ולכן לא תתרחש יותר שואה. האם זה המסר היחיד שזיכרון השואה אמור להעביר? בשנת 2002 הצטרפתי לסיור של תלמידי תיכון באושוויץ. לא, אלה לא היו תלמידים ישראלים, זה לא היה בית ספר ישראלי כרגיל, אלא ילדים מליברפול, בצפון אנגליה, משפחות קתוליות, תלמידים, ילדים ממשפחות הפועלים, ילדים שעלולים להיות טרף קל לפעילות של קבוצות ניאונציות הפועלות ברחבי אירופה. והאיגודים המקצועיים באנגליה מנסים להעביר ולחנך אותם לחינוך נגד נגד גזענות, שנאת זרים וכל מה שהשואה יכולה ללמד. הצעירים האלה למדו במשך כמה חודשים את הנושא, והנסיעה לאושוויץ התקיימה יחד עם איש עדות, אריק, בן 82, ידיד המשפחה שלנו, ולכן כך הגענו גם אני ובעלי למסע הזה. אריק מקדיש בשנים האחרונות את חייו לספר את סיפורו. כילד בן 14 הוא הגיע לאושוויץ. את מרב זמנו ומרצו הוא מקדיש עכשיו לנושא של הנחלת הזיכרון, והילדים הללו, קתולים מליברפול, היו יחד איתו במסע, וכאיש עדות הם נצמדו אליו, שמעו את הסיפור. המסר הוא עבר בצורה חזקה ביותר, ולקבוצה הזאת ולקבוצות נוספות המסר הוא אוניברסלי וחורג מהפן שלנו, היהודי-ישראלי. זה אומר לעולם ולעולם, לעולם לא עוד, בשום מקום וכלפי שום עם. אלברט איינשטיין אמר שהעולם הוא מקום מסוכן לחיות בו, לא בגלל אכזריותם של האנשים, אלא בגלל שתיקתם של אלו שנותנים לזוועות לקרות. ואנו, שחיים עם הזיכרון הקולקטיבי של השואה, מוטלת עלינו אחריות כפולה, לא רק לשומרו ולהנחילו לדורות הבאים, אלא גם להיות אלו שלא שותקים, שלא נותנים לזוועות האלו לקרות. היו לה חיים לא קלים, אבל היא לא מוותרת. היא שותקת לרוב. היא שומרת את המילים לרגע הנכון. בכל יום שני, בשעה 3 בדיוק, אני באה. דפיקה קלה בדלת, הטלוויזיה נסגרת, ואת נעמדת מולי. יש לנו ריטואל קבוע. השאלות במטבח עד שהמים של הקפה רותחים. עכשיו אפשר להתחיל בשיעור. המחשב שלך תמיד דלוק. אני יודעת שאת מחכה לי. שתינו מתיישבות ליד המחשב. את מביאה את המחברת עם השאלות. אני מנסה לתת לך תשובות. את קוראת לי המורה שלי. המחשב הוא התירוץ שלך לדבר. המחשב זה התירוץ שלי
ללמוד עלייך. המשקפיים שלה. ותעשה משקפיה ויתחיל השיעור. קליק ואנטר וימין ושמאל. מאחורי הזכוכית הכל מאורגן, מסודר, כמו נתונים, כמו מחשב. ותסר המשקפיים וירדו דמעות. המבט מתרכך, הלב נפתח והמילים יוצאות. ותסם את משקפיה ותהיה שוב כאן, בעידן האינטרנט והמייל והמצגת והמשחקים, ותכתוב הכל כדי לא לשכוח דבר. ושוב תסיר את משקפיה ותחייך אליי, ותספר על הילדים, על העוגות שכבר אינה הופעה, תספר על החיים של לפני 60 שנה, על הילדות, על האהבה, על ההכשרה. וכשיגמר השיעור, תלווני לדלת, המשקפיים יישארו מאחור. עכשיו רק זוג עיניים טובות, שרוצות להגיד שלום, בלי מחיצה בין אז והיום. בלי זכוכית שקופה, שמאחורי הסוד, ובלעדיה הרבה יותר קל גם לראות. דוד פוגל, סופר ומשורר, נולד בפולין. את רוב שנותיו עבר בנדודים באירופה. אני ודל הסתובב כשהוא מתפרנס בקושי מכתיבתו. בשנת 1929 ביקר בארץ ישראל לבקשת הסופרים העבריים. אולם לא הסתגל לאקלים ולתרבות, הוא בחר לחזור לווינה, ומשם לצרפת. במהלך שהותו בצרפת נכלא, ועם כיבוש צרפת על ידי גרמניה, שוחרר ושהה בצרפת הכבושה. בשנת 1944 הוא עבר לגרמניה, ומאז נעלמו עקבותיו. כנראה נספה בידי הנאצים באותה שנה באחד ממחנות ההשמדה. דוד פוגל כתב את השיר בלילות הסתיו שהולחן על ידי שם טוב לוי. בירים עלה לא נראה ושוכב דומה לארץ בנחלים יקפוץ הדג אל המים והד נקישה לך יד באופן במרחק השחור נזרעות דהרות, סוסים לא נראים הנמסים והולכים כל אלה ישמע ההלך העייף ורד יעבור את בשרו בלילות הסתיו נופל ביערים עלה לא נראה ושוכב דומם לארץ במרחק השחור נזרעות דהרות סוסים לא נראים הנמסים והולכים כל אלה ישמע ההלך העייף ורד יעבור את בשרו בלילות הסתיו נופל בירים עלה לא נראה ושוכב דומם לארץ היא
השיר השני שביקשו ממני לבצע הוא שובי לביתך, שכתבה אותו דליה רביקוביץ'. מה לך בחוץ ילדה? מנוח לא מצא רגלך, ציפור פצועה חזרי אליי ושובי לביתך, האזיני לקולות הרם על גגות בתים מכל סופה, שמרי נפשך, שובי לביתך. סער חצות גבוה, אור על ענפי אילן, תני לנפשך לשמוע זמר קטן. שם צמח לענה, שם נפש מרעידה מכל חלון אפל וטריס מוגף. שובי לביתך, סער חצות גבוה, אור על ענפי אילן, תני לנפשך לשמוע זמר קטן. או נו נו נו, או נו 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 סדק שחר מאפיר, נאור הכבר ציפור אחת, שובי לביתך. מההתחלה, פנינה אמרה לי שהיא לא מדברת על השואה. עם הקיצוניים שהתאמצו ומתאמצים להדחיק את הזיכרון כבר 70 שנה. היא כל כך לא מדברת על השואה, שאפילו לילדים שלה אין מושג מה עבר עליה. היא כל כך לא מדברת על השואה, שלמעשה, גם אחרי חצי שנה של שיחות נפש, פעם ראשונה ששמעתי בכלל את המילה שואה בבית שלה, זה היה כשהתייעצתי איתה מה להקריא בטקס. וזה למרות שבעצם כל העניין הוא נרקם בינינו בגלל זה שהיא ניצולת שואה. כל כך הוציאה את השואה מהחיים שלה, שאפילו אין הרגשה של פיל בחדר, או של טאבו שאסור לדבר עליו, היא פשוט כל כך הדחיקה את זה, שהיא אפילו הדחיקה את זה שהיא מדחיקה את הנושא. כששאלתי אותה מה לקרוא בטקס, לראשונה ראיתי משהו כבוי בפניה. זה בלט בעיקר לאור זה שסימן ההיכר שלה זה החיוך השובבי, שכל כך מאפיין את האישה הזקנה עם הנפש הכי צעירה שפגשתי מעודי. היא התעקשה שהיא לא מתחברת לטקסים,
שמעולם היא לא קראה לא ספר ולא שיר אחד על השואה. אז מה היא יכולה לעזור לי? אז המשכנו להסתכל באלבום התמונות שלהם, הם בדיוק חזרו מקרטים. פתאום היא עצרה אותי. אמרה לי, תגידי, את יורם גאון את מכירה? הדור שלכם, צעיר. אמרתי לה, כן, בטח, למה? אז היא אמרה לי, אני רוצה שתקריא את השיר שלו, שלום לך ארץ נהדרת. וחשבתי לעצמי, אמנם זה טקס אלטרנטיבי, אבל בכל זאת זה יום השואה, קצת אופטימי. אז הסתכלתי עליה, היא הבינה שהמבט שלי תמוה, ואמרה, זה פשוט, אני אגיד לך את האמת. הזמן היחיד שבאמת הזיכרון של השואה עולה בי, זה כשאני יוצאת מהארץ, היא מטיילת הרבה. ברגע הזה, שם בנדבג, אפילו היא לא יכולה להתנתק מהצמרמורת, מהפחד הזה שיש לה שטבוע בה, שבעצם רק פה היא מוגנת, רק בבית שלה, רק בישראל, ושם היא לא יודעת מה יכול לקרות. והדבר היחיד שמתעלה על תחושת הצמרמורת הזאת, כמו שהיא הגדירה אותה, זה רק ברגע שהיא נוחתת פה ושמה את הרגל בארץ, כי היא יודעת שפה זה הבית שלה. אז זה מוקדש לסבתא השלישית שלי. כן. שלום לך ארץ נהדרת. הייתי בפריז וגם ברומא. ראיתי את שבעת פילי תבל. בקוטב הצפוני וגם דרומה. אך אין מקום כמו ארץ ישראל. וכמו גלויות של נוף יפות. תמונות בזיכרוני יפות. כמו בעד הדשה של המצלמה. בתרמילי אותו עשה. בכל מקום ובכל מסע קטעי פסיפס מתוך תמונה שלמה. מימיה הכחולים של הכנרת והרקיע התואם מעל, והרגשת הבית המוכרת, בתוך רקאי זורמת כמו חשמל. הרי הגליל והשומרון, הפרדסים שבשרון, וילדים בגן המושבה, את הכרמל ואת הים, אחד אחד ואת כולם, תמיד קורצים, אומרים ברוך הבא. שלום לך ארץ נהדרת, עבדי חדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לעתים נודד אני על דרך, מה טוב לנדוד, טוב יותר לחזור. הייתי רוצה לדבר על מה הביא אותי לכתוב את השיר. במהלך השנה עם אלי, כמו שאתם יודעים, עבדנו איתם על המחשבים. ולפני שנתיים גילו את הקבר שלו, של אמא שלו, בברסלאו, בפולין. וזה הצית בו להבה לחפש ולחקור בנוגע למשפחה שלו, שעד לפני שנתיים בעצם הוא לא עשה את זה. במהלך הפגישות שלנו, שלחנו מייל לארכיון הלאומי בגרמניה, עם השם של האח שלו ושל המשפחה שלו, והם החזירו לנו תשובה, ובעצם הוא גילה דברים על המשפחה שלו שהוא לא ידע. וזה גרם לי לחשוב בעצם על האנשים שנספו בשואה שלא ידוע עליהם שום דבר ועדיין מחכים שיגלו אותם, שיגלו דברים שכתבו, דברים שאמרו, משפחות שלמות שנעלמו. ובעצם על זה השיר הזה מדבר, על הזיכרון של אותם אנשים שאין להם שם ואף אחד בעצם לא יודע מה הם היו, איפה הם היו. בעצם הזיכרון שלנו של יום השואה, של השואה בכלל, זה הזיכרון שלנו, שלהם. שמע אותו אותו.
I've watched them lined up in the snow. I felt the fear that I hope you'll never know. I've heard the prayers all around. I've heard the cries of those that didn't make a sound. I've met the child that risked his life. I've seen the father's heart split open with a knife. I've heard the sound of a grieved mother. I've heard the sound of millions suffer. Died an unknown man with no name left to call, and I live in the memories of you all. I died an unknown man with no name left to call, and I live in the memories of you all. Graves that no one knew. I've smelled the smell of death that breaks your heart in two. I've worked in the freezing hell with nothing but hope. I've cried to the God above, please make it stop. I die an unknown man with no name left to call, and I live in the memories of you all. I died an unknown man with no name left to call, and I live in the memories of you all. השואה שלי, מת גיטה רפפורט. יש בליבי צעקה גדולה, אני לא יכולה לשכוח את השואה. איך אשכח את הוריי, איך אשכח את אחיי שנספו בשואה. איך אשכח את הסבים ואת כל הקרובים שמתו בשואה. אוי, כמה הייתי רוצה לשכוח, לפחות לזמן מה, את זוועות השואה. בימי הזיכרון, לשואה ולגבורה, אני הולכת עם ההמון להשתתף באזכרות ביד ושם ובשאר מקומות. ומפני שאין להם קברים, בדמיוני הם נשארו חיים, רק שהם לא כאן. יש מדרש שעזר לי להבין את הבית האחרון בקטע במדרש ישנו דיון בנוגע למותו של יעקב אבינו, שאינו מתואר אלא במילים ויגווה. אין סימן שהוא מת, ולכן ודאי חי. התשובה שהגמרא נותנת היא בגלל שזרעו בחיים, אף יעקב בחיים. חייו האמיתיים של יעקב קשורים בזרעו.
וכך, גם אני, בחפשי את מצבות הנספים, מוצאת נחמה בחיים הרוחניים והגשמיים של זרע יעקב, כאן, בארץ ישראל. כל משפחתה של גיטה, חוץ מאחותה, נספו בשואה. היום היא סבתא לנכדים ולנינים. לערב הזה, כשכולכם נכנסתם, גם אני גיליתי שקוראים לו מחשבות על השואה. מחשבות זה דבר שמלווה אותנו, והיתרון שלו, היתרון של המחשבות זה שהן משתנות עם הזמן ובהתאם לתנאים. לפני 5 חודשים נולד בני בכורי, בני בכורי יהודה אברהם. קראתי לו ככה משום שהוא נולד יום אחד לאחר היורצייט של סבתא שלי, שקראו לה יהודית, והיא הייתה ניצולת השואה האחרונה מהמשפחה, וקראו לו אברהם על שם אח של אבא שלי, שהוא היה ילד בן 12 כשירו בו וזרקו אותו לבור. לפני שבועיים נסענו פחות או יותר לליל הסדר, ואז חשבתי, הנה, לראשונה בחיי, אני עומד לבצע את מצוות והגעת לבנך. יש לי בן, ואני הולך להגיד לו. הוא אמנם עוד לא יבין, אבל אני הולך להגיד לו. ואז חשבתי על הבן הזה שיגדל. הוא לא הכיר את אברהם, הוא לא הכיר את יהודית. אין לו זיכרון. לא יהיה לו זיכרון, כמו שלי אין זיכרון, כמו שלאף אחד פה אין זיכרון, אלא אם כן הוא באמת היה שם. מה שיש זו חוויה רגשית. חוויה רגשית ממישהו שכן זוכר. אז ניסיתי לחשוב איך הבן הזה שלי, שיום יבוא והוא יגדל, ואני צריך להגיד לו שקרה גם למשפחה שלנו כמה דברים שם. כי לדעת שתהיה שואה הוא בטח ידע, בטח גם בבית שאני גר בו. וזה נכון לגבי כל הילדים. הם ידעו שהיא הייתה שואה. יש מקום כזה בהר הרצל, קוראים לו יד ושם, זה התפקיד שלו. לבשר לכל אלה שלא יזכרו אף פעם, שהיה מאורע כזה. אבל אני רוצה יותר מזה. אני רוצה שהבן שלי לא ידע את השואה מהבחינה ההיסטורית. בשביל זה יש מספיק ספרים בבית. יש גם אותי. אני רוצה שהוא יחווה את הכאב של המאורע הזה שנקרא שואה. ואני ניסיתי לחשוב איך אני עושה את הדבר הזה. איך אני מעניק לו את הכלים לחוש בבשר שלו, בעיניים שלו, בלב שלו, שיתפוק כמו שהלב שלי דופק עכשיו. שזה ייקח אותו ויהיה איתו כל החיים. אז חשבתי שבטח יד ושם, לפי השם שלו, יש פתרון. הלכתי לספר ישעיהו, פרק נ"ו, פסוק ה'. שם כתוב, ונתתי לו בביתי ובחומותיי יד ושם. אבל יש פסוק מקדים. אני אקרא לכם אותו. כי כה אמר השם אל הסריסים, אשר ישמרו את שבתותיי, ובחרו באשר חפצתי, ומחזיקים בבריתי, ונתתי להם בביתי ובחומותיי יד ושם, טוב מבנים ומבנות, שם עולם אתן לו אשר לא יקרת. ישעיהו הנביא נותן לי את הכלי, מבחינתי, כל שבוע. כל שבוע יש שבת. כל שבוע אנחנו נשב, אני והוא מסביב לשולחן. כל שבוע אנחנו נשמור את השבת, אנחנו נעשה את השבת. ויש לזה עוד ערך מוסף, לא רק בגלל שאנחנו מאמינים בבריאת העולם וכיוצא באלה. כי אנחנו יהודים. כי ככה עשו אבותינו. כי ככה עשתה המשפחה שלי שנשארה בבורות שם באירופה. יש לי לוח זמן חדש, לא לוח ישראלי, לוח יהודי. והלוח היהודי הזה זה הכלי היחידי שעכשיו אני חושב יכול להעביר את החוויה הזו. זה ילווה אותו. כי כל שבת שהוא יעשה, הוא יזכר ביהדות הזו שלו. ואת השבת הזו הוא יעביר לנכד ולנין, ולכל אלה שהשואה בשבילהם תהיה, אבל תהיה באמת רק זיכרון עמום מהעבר. כל שבת יתחיל מחדש.
כשהם הקיפו את הגבול דורשים קנייה לפני חיסול זאת לא עשר לקחתי את הרובה ונעלמתי שיניתי את השם איבדתי אישה ובן עוד יש לי חברים כמעט כולם עכשיו איתי אישה נתנה לנו מקלט באסם המרוחק כשבאו חיילים היא מתה בלי לומר מילה זו הרוח שנושבת בין הקברים נושבת החירות קרובה אז נצא מהצללים כשהגרמנים יגיעו לסמן אותי בבית אני לא פוחד אני מרים שוב את הנשק ושוב שיניתי את השם איבדתי אישה ובן עוד יש לי חברים כל צרפת עכשיו איתי היו שלושה איתי בבוקר וזה רק אני הערב שממשיך לצעוד אל החזית האחרונה כן זו הרוח שנושבת בין הקברים נושבת החירות קרובה אז נצא מהצללים תודה רבה זה היה תרגום מאוד חופשי לשיר של ליאונרד כהן שמשפט מאוד שנוי במחלוקת אומרים שאחרי אושוויץ אסור להגיד יותר שירה והכוונה העמוקה של המשפט הזה זה לא שאי אפשר לתפוס אפילו רסיס מהשואה הזאת בתוך שיר אלא שכל ניסיון לכתוב שיר אחרי אושוויץ זה בעצם חטא לאמת כי זה כאילו להגיד הם לא מתו לשווא הקורבן שלהם היה שווה הנה אנחנו זוכרים אותם הנה אנחנו כותבים על זה שיר וזה פשוט לא האמת זה שיר שנקרא מקום מנוחתי אל תבקשי הרחק באחו אינני שם אהובתי בין מכונות חיים ידעכו שם מקום מנוחתי שם מקום מנוחתי שם מקום מנוחתי אל תבקשי ציפור צוהלת אינני שם אהובתי בצל עבדות צלצול שלשלת שם מקום מנוחתי שם מקום מנוחתי שם מקום מנוחתי תבקשי
על נחל מים אינני שם אהובתי דמעות זולגות חירוק שיניים שם מקום מנוחתי שם מקום מנוחתי שם מקום מנוחתי ואם אותי את עוד אוהבת אז בואי נא אהובתי ומליבי גרשי הצוות אז תמתק מנוחתי אז תמתק מנוחתי אז תמתק מנוחתי מדוע אנו מתוודים לאלוהים בשעה שהוא יודע את הכל על אודותינו? בוידוי זה שואל אוגוסטינוס את השאלה של היומיומיות המכריחה אותנו להנציח, להתוודות ולשאול על התופת, על החטא, על הצער, למה? למה? קטע שכתבתי בליווי מוזיקלי של מתן גולדברג. אובך ואבק על העיר החטאה. דמים שופכו בה לאין קץ. לא שקטה, לא נרגעה. את בשרה הפך אדום. אש שאול שם. נצח בעביה למרגלות הרים ניצים. חורב אלם אמרותיה נגד גי הארגים. קינתי ותפילתי אחת הן, שוקל הנער בדומו. ומה מקום אף לשניהן כאן, אשר אחת דרכו. האש סביב תרחש תדהר לה, צחנת אביך ואור. הדם קרש לו ונמוג כבר. קול בוקע. רוצץ דממה בתרועתו. צרחות עמוקות בוקעות באשן. בחיו התמים של ילד קטן. דמעותיו לא מחבות. רופאות לאוזניו הקובות העולות בלהבות מסך הששיו המלוח קורא הוא ללמוד בשפה אצילית ואילמת במבט אחרון הוא עצם את עיניו לו יכולתי אני להעצם בתוכן אותי בלהבה שאני מנסה בתורי לרמות שהרי מעולם לא אהבתי אלא את הבלתי אפשרי הגלוי שאיני מאמין בו
במאי 1944, זמן קצר לפני מותה, כתבה חנה סנש את השורות הבאות. אשרי הגפרור שנשרף והצית להבות. אשרי הלהבה שבערה בסתרי לבבות. אשרי הלבבות שידעו לחדול בכבוד. אשרי הגפרור שנשרף והצית להבות. גם לפלורה יש להבה אחת שמרטיטה את ליבה. זוהי להבה של פמות בין 200 שנה. הוא כסוף ומבריק, מלכת אומן. עובר מיד אם לבת, מזה זמן. מצוחצח וגאה על שולחן השבת. כי מה יכול להיות יותר יהודי מלהדליק נר בערב יום שישי? אבל בערב יום שישי אחד, כשפלורה הייתה בת 5, נקטעת השרשרת באבחת הצורר. הפמות כבר לא בער יותר. אבא של פלורה אסף את הפמות, ביחד עם אמא של פלורה ואחיה הקטן, לביתו של כומר בכפר. אז למדה פלורה שפמות יכול גם יכול לקנות חיים, גם אם זמנית, גם אם לעוד יום אחד. וכי גם בחיי האדם אפשר לסחור, במחיר מוזל וערך נקוב, מוצר. הכומר קבר את הפמות בחצר הבית, שם שכב הפמות שבתות ארוכות, עד שחזר אבא של פלורה מהמלחמות, ואסף את אמא של פלורה והפמות, בעוד אחיה הקטן עבד לתאומות. וכך המסורת נמשכה, ובעיתה קיבלה פלורה את הפמות, ולאהבתו דוממת וזועקת, ועל האהבה שלו היא חיים ואימא וסבתא, והיא מוות ואובדן של אח, והיא מהירה ומחשיכה, באותו ניצוץ ודעיכה. מכתב. לניצול שמעולם לא הכרתי. אינני יודע את שמך ומאין הגעת. מה אהבת לשחק כשהיית קטן, או מה אתה המגלידה שהכי אהבת ללקק? למי משכת בצמוד ולמי רצת לחבק כשבכית? את מי נשקת בפעם הראשונה ועל מה אתה חולם בלילה? אני מדמיין אותך כשאני כותב את המילים האלו. את שערך השחור והקצוץ, את לסתותיך החדות והרובות העיניים השחורות. אתה צעיר, נמוך ורזה. רזה מאוד, אבל חזק ונחוש, עם מבט חודר בין העיניים. שעות ארוכות חשבתי מה לכתוב לך, על מה נדבר והאם תאהב את מה שיש לי לומר. אני מעולם לא התעניינתי יותר מדי בשואה. לא ביקרתי בפולין או במחנות ההשמדה, ואין לי צאצא של משפחה של ניצולי שואה. אני מפעל לדאבוני בצורה די ברורה את בני דורי המורכזים בעצמם. אני חושב על איך אני נראה, לימודים, אהבה וכסף. אנחנו שני ילדים מתקופות שונות עם חלומות אחרים. אבל כשאני מסתכל עליך ועל גרמניה, איני מבין דבר. אני מסתכל על הדגלים האדומים, האגרופים הקמוצים, השיער המגולח ומעילי האור, ואני מסתכל עליך. ואינני מבין דבר. אני מסתכל על העבר שהפך להווה, שמפחיד את העתיד, ומבין שאינני מבין כלום. אבל אתה הבנת, והם הבינו. אבל אני אינני יכול. האנטישמיות איננה מאיימת עליי. היא רחוקה ממני. אין לי שום זיכרון של שנאה כזו. מעולם לא הייתי שונה ומעולם לא התייחסו אליי ככזה. וכשאני מסתכל על אויבינו היום, אינני חושש מהם כיהודי. אלא כבן אדם. אנחנו שני ילדים מתקופות שונות עם חלומות אחרים. הייתי רוצה להיות איתך עכשיו. להצמיד את ראשך הקטן קרוב אל חזי, לחמם את גופך, לנגב לך את הדמעות ולומר לך שהכל יהיה בסדר. זה רק עוד חלום בלעות שממנו תתעורר בקרוב. רציתי לומר לך שאני מצטער. אני מצטער שאתה זה שנאלצת לחוות את התופת הזו, ואני ישן טוב בלילה וחולם את חלומותיי שלי. אני מצטער שאני לא יודע יותר מדי על כל מה שקרה. אני מצטער שזיכרון השואה הופך למעומעם יותר ככל שעוברות השנים, ולפחות אנשים אכפת. אני מצטער ששכחתי אותך, ואיננו מכירים. אני מצטער שאני לא יכול להיות איתך עכשיו. אם מישהו מכיר ובא לו לזמזם איתי בשקט,
מוזמן. שיר ישן נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב, שיר של אהובה מחכה לך, מישהו שר את זה קודם, זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה. הוא כותב מכתב, היא עונה שלושה, ככה זה הולך תמיד. הוא שולח שיר, היא מוחה דמעה, מי שהוא שר את זה קודם, זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, זהו שיר שבא אחרי המלחמה. הרחוב יוצא וזורק פרחים, כמה טוב שבא שלום, הנה הם חוזרים, שיהיו בריאים, מישהו שר את זה קודם, זהו שיר אחרי מלחמה, הוא תמיד מזכיר לי תקווה, היא מחכה, אהובה כבר חוזר, והוא שיר שבא אחרי המלחמה. שיר ישן נושן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. דרך חייה של מרגלית, סיפור הפמות של פלורה, זיכרונותיה העצורים של גיטה, ורצונה אז של פנינה להיות כאן, בארץ, נרקמת תמונת חייהם של ניצולי השואה. העמוסה זיכרונות לצד ניסיון לשכוח, צער לצד אופטימיות, אובדן לצד בנייה מחדש. והמפגש עם כל החוויות הללו, כמתבוננים, כמי שמנסים להושיט יד, הוא חוויית הדור שלנו. אנו מבקשים להיות לצידם ביום יום שאינו פשוט, שרצוף זיכרונות מן העבר, קשיי הזדקנות, פרידה מחברים ומבני משפחה. אבל אולי יותר מזה, אנו מבקשים להקשיב, לשמוע, לדעת, להיות מסוגלים להעביר את סיפורם הלאה. לשירת התקווה, קהל מתבקש לעמוד.